עכשיו אנחנו עם דוקטור דורית אדלר, נשיאת הפורום הישראלי לתזונה בת קיימא. שלום לך. שלום וברכה. במילה, מה זה הפורום הזה? זה ארגון ללא מטעות רווח, מבוסס על אנשי מקצוע, רובנו עם תארים מתקדמים, סביב מערכת המזון. יפה. הממשלה החליטה להעלות את המיסוי על השתייה הממותקת וגם הדיאטטית, אבל זה ככה בסוגריים. אולי לנו זמן למילה גם על הדיאטה הזאת. אני מניח שאת מוחאת כפיים. אני הייתי מהמובילים של הרעיון הזה כבר לפני עשור בערך. כי מה? כי למעשה יש כבר hard data לגבי העניין הזה של התרומה של משקאות ממותקים למגפות ההשמנה, הסוכרת, כבד שומני וגם חלק מאכלות הסרטן. זה, זה נכון לומר שהשכבות שה, החלשות שותות צורכות יותר סוכר? זה נכון מאוד. ויש... למה בעצם? תראה, באופן עקרוני, גם... אם אתה מסתכל על, ה, על החברים שלך ועל המיליה שלך, רובם כבר לא ישתו משקאות ממותקים. גם כי המודעות יותר גדולה, היכולת שלך לרכוש את המידע הלא נגוע. הם הרבה יותר חשופים גם לפרסומות, ויש לומר, תשמע, כשהם נכנסים לסופר, אין הרבה דברים שהם יכולים להביא הביתה ככה, לעשות אולי ככה שהילדים, אולי להביא משהו כאילו טוב לילדים. העניין הוא שהמזון הזה לא רק ממכר, אלא הוא גורם לתחלואה רב-דורית. פוגע בהון האנושי, ופוגע בשכבות החלשות. לא, אז קודם כל, אם אני מקבל את ההנחה או הקביעה שלך, אז ברור שהשכבות החלשות ישלמו יותר כסף על זה. לא. עכשיו, רגע, עכשיו השאלה, האם, האם הלא שלך הוא נכון, כי בעקבות העלאת המס הם אה, יצרכו פחות, או תראה... יפסיקו לצרוך את הסוכר הזה. אוקיי, אז תראה, כל הדברים שאני אומרת הם מבוססי... מחקר, מה אומר, מה אומר המחקר מחקר אומר... אולי ניסו את זה במקומות אחרים בעולם. לגמרי, והמחקר מראה שדווקא השכבות החלשות, זה מפחית את הכמות שהן צריכות. בכמה? באופן משמעותי. אם נטל, אם כמות תוספת המס, אני דרך אגב לא הייתי רוצה לקרוא לזה מס, למרות שקוראים לזה מס, זה בעצם להכליל את העלויות החיצוניות למחיר האמיתי של המחיר. הייתי יכולה לקרוא לזה זה מס, אוקיי. לא, זה לא מס. בסדר, לא נתווכח. כי מי שמוביל את זה זה דווקא ארגוני הבריא... קידום בריאות ובריאות הציבור. זה לא, משרד האוצר לא רצה לשמוע על המיסים האלה לפני לא הסוף. הוא רצה כסף, אבל נעזוב את זה. היום. נדבר... היום. בסדר, בוא זה... נדבר אבל על הסוכר. הסוכר. באופן עקרוני, כשנטל, נניח, כשאתה מעלה ב-20%, זה יכול להוריד בערך ב-4% את ההשמנה ואת הצריכה. 4%? זה, זה... זה באופן יחסי להעלאה? זה לא הרבה. זה הרבה מאוד. כלומר, רוב מוחלט של האנשים ישלמו יותר כסף, מיעוט קטנטן יצא בריא יותר מהאירוע לא. הזה. לא. למה לא? רוב האנשים... יקנו פחות. יש כבר מגמה להפחית את כמות השתייה. אמרת 4%, אחוז, זה לא הרבה. על 20%, אחוז, אבל <אז> אני אתעלה ב-30%. אחוז. אתה יודע, גם סיגריות ואלכוהול... למה לא נעלה את זה ב-400%? אחוז? קודם כל, יש כאן שאלות באמת נוקבות. או את יודעת מה, אני אלך איתך עד הסוף. אם את היית שרה בממשלה, אולי היית את... מחוקקת חוק שאומר, אסור. לא. למה? כי זה לא עובד. האסור <אסור> לא עובד. ראינו את זה, גם במריחואנה ראינו את זה באלכוהול, בסמים, בעישון וכולי. מה שצריך לעשות זה... בעצם, זאת אומרת, למעשה, נכון להיום, כולנו משלמים את העלויות של השתייה המתוקה. כי כולנו משלמים, מס בריאות הרבה יותר גבוה. כמו שאתה יודע, נטל התחלואה הקשה והתמותה מקורונה, גם נבעה, פגע בעיקר באנשים שסבלו מהשמנה. אבל זה נכון בכל דבר. לא. No. בשביל שאת עוסקת בבריאות, אני מניח שהייתי no, רוצה no, שכולנו no. נאכל בריא, אני איתך בעניין הזה, אבל אם אני נכנס לסופר, כן. יש שם עוגיות עם שוקולד. כן. זה המון סוכר. נכון. בואי נטיל מס גם על no, זה. לא, דרך אגב, כמויות הס אבל מה שמחליף אותם זה ממתיקים לחוטיים, שגם להם יש נזק מצטבר, לא קטן, ומוכח כבר. ולכן, מה שקורה היום, זה שלמעשה תעשיית המזון מיקרה אותנו לטעם מתוק ומלוח, ובעיקר לשילוב ביניהם. הדבר הזה ממכר את הילדים שלנו מגיל ינקות. לא, אבל מה שאני שואל זה איפה האוטונומיה שלי כן. לקבל החלטה כבן אדם בוגר, כן. אחרי ששמעתי את ההסברים המרתקים שלך, כן. אם אני רוצה לאכול את, ה, את הסוכר הזה או לא. בוא נאמר ככה, אין אוטונומיה היום. היום אין אוטונומיה, לפני שיש מס. היום כולנו פיונים על מגרש של ענקים, שמה שקובע... שמפעילים פרסום, לא, כן, זה אוטונומיה. לא, לא. לא, זה לא רק פרסום. יושבים בכל ועדות הכנסת... אבל אף אחד לא דוחף לי קול על הפה. ועוד איך דוחפים. לא? דו? כמעט לפה דוחפים לך את זה. למעשה, בכל מקום שאתה נמצא, המשקאות האלה רודפים אחרינו. זה נמצא בבתי חולים, זה נמצא בבתי ספר, זה נמצא בפרסומות, ומגיל מאוד צעיר ממכרים אותנו. זאת אומרת, אין לנו כמעט שיקול דעת בלא לצרוך את זה. אם אתה מסתכל היום איפה המשקאות האלה בעיקר אה, מוכרים אותם, בעיקר במדינות המתפתחות. למה? כי היכולת שלהם להתמודד קצת... נקבע לנו הזמן, לתחנה. זה שווה שיחה יותר ארוכה, אני מבטיח שנקיים אני אותה בהזדמנות אחרת. אני שכנה, אתם מוזמנים. אז, אז תבואי, דוקטור דורית אדלר, תודה <laughs> לך. תודה <laughs> לך. זהו, אנחנו...